מה לדעתכם המשותף בין רפאל איתן, אהוד ברק, אביגדור ליברמן, טומי לפיד ויאיר לפיד? כל החמישה היו, או שעודם, ראשי מפלגות כמובן, חלקן מהימין, חלקן מהמרכז וחלקן מהשמאל. כמעט שום מכנה משותף רעיוני לא היה למפלגות האלה או לאישים שהובילו אותן זולת עניין אחד, הם כולם חרטו על דגלם את חובת הגיוס של תלמידי הישיבות החרדים. כבר כמה עשורים הסוגיה הזאת מצליחה להרעיש את השיח הציבורי אצלנו, לפעמים כמנוף אלקטורלי עבור מפלגות שזקוקות לדגל. לפעמים זה זרז להפלת ממשלות, ורוב הזמן זאת סוגיה קשה שבאמת ניטש עליה ויכוח עמוק ועקרוני. האם מדינת ישראל יכולה להרשות לעצמה לפתור קהילה שלמה מחובה כל כך משמעותית ומרכזית? שנושאים בה ישראלים רבים אחרים. ולעומת זאת, האם יכולה המדינה לכפות על אותה קהילה מעשה שמאיים כל כך על עצם קיומה ועל אורח חייה, בעיקר כשאותה קהילה מאמינה באמונה שלמה שבניה שומרים על עם ישראל כשהם לומדים וממיתים עצמם באוהלה של תורה. האמת היא שהכל התחיל במכתב אחד של דוד בן גוריון, שהעניק פטור מגיוס לצה״ל ל-400 בחורי ישיבה בלבד. זה קרה סמוך לאחר קום המדינה. עוד מעט ננסה להבין איך הפכו 400 לרבבות, ואיך הפך הנושא לשדה מוקשים חברתי ופוליטי שאיש עוד לא יצא שלם ממנו. רק בעשור האחרון החוק בעניין הזה שונה שלוש פעמים. פעמיים בוטל בבג"ץ, בגלל שהוא פוגע בערך השוויון. בג"ץ בלי ספק מהדהד כאן סנטימנט ישראלי חזק. נדמה שעומק ההתנגדות בציבור החילוני להשתמטות של החרדים דומה רק לעומק ההתנגדות בציבור החרדי לגיוס עצמו. עצרת המיליון, <אף> כך כונתה הפגנת הענק שהביאה המוני חרדים לירושלים רק לפני כמה שנים, כשנדמה היה שהכנסת עומדת לשנות את הסטטוס קוו בנושא הגיוס. חלק מהמנהיגים החרדים קראו לתלמידיהם לא להתייצב בלשכות הגיוס, גם לא לצורך דחיית השירות. בשכונות חרדיות המשיכו מופעים של ביזוי כלפי אלה שמחליטים בכל זאת להתגייס, אבל לצד כל אלה יש גם זרמי עומק חדשים בתוך החברה החרדית. אחד מסמלי השינוי הוא גדוד הנחל החרדי, נצח יהודה, שרשם לא מעט הישגים בשנים האחרונות. חלקם במחיר יקר. בדצמבר 2018 נהרגו שניים מלוחמי הגדוד, יובל מור יוסף ויוסף כהן, זיכרונם לברכה, בהיתקלות עם מחבלים בשומרון. אביו החורג של יוסף הוא הרב אליהו מירב, שהיה איש צוות אוויר בחיל האוויר, חזר בתשובה, והיום הוא דמות בולטת בין חסידי ברסלב. ובטקס יום הזיכרון לחללי צה"ל, הרב מירב נשא דברים לזכר בנו ואמר ככה: יוסי הותיר בלבבות רבים את התחושה שמאחורי כל ההבדלים הבולטים והחדים בינינו, מאחורי כל החומות, יש בסיס הרבה יותר רחב ומשמעותי שמאחד אותנו, אם נרצה ואם לאו. הבסיס הזה נמצא אצל כל אחד ואחת, וכשניתן לעצמנו הזדמנות, נגלה בהתרגשות עד כמה האחווה היא ורק היא הטבע היותר בסיסי שלנו. והמשיך הרב מירב ואמר, בין היושבים כאן ישנם הורים לא מעטים ממשפחת נצח יהודה, הגדוד שיוסי שלנו זכה להימנות על לוחמיו. אני חייב לומר לכם שמדובר לא רק בחיילים המוכנים למסור נפש, אלא באנשים שהחיים קדושים להם. האם רוח הדברים הזאת מבשרת חוזה חברתי חדש ואפשרי במחלוקת אולי הכי סוערת שמלווה אותנו כבר שנים. האם ניתן למצוא את שביל הזהב שיחבר בין אלה שתורתם אומנותם לבין אלה שמסרבים להכיר בהשתמטותם זהות ישראלית, פרק שירות החרדים. מתחילים.